נפסק בשולחן ערוך בסימן רכ"ו, וזה על פי דינא דגמאן של מסכת ברכות, ברכות מג, היוצא בימי ניסן וראה אילנות שמוציאים פרחים, אומר, ומברך ברכה, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שלא חיסר בעולמו כלום, הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובות לענות בהם בני אדם, זה ברכה רבותיי צריך לדעת שהברכה של ברכת האילנות זה ברכת החידוש שחודש ניסן יש בו כוח מסוים ומיוחד של התחדשות אז הברכה הזאת זה בעצם על החידוש שאנחנו רואים בעולם והשולחן ערוך פוסק שם שאפשר לברך את הברכה הזאת רק פעם אחת בשנה בשונה מברכות אחרות שאפשר לברך אותן פעם בחודש את הברכה הזאת אפשר לברך רק פעם אחת בשנה ואם הוא איחר לברך עד שכבר גדלו הפירות הוא צריך לראות פרחים על העץ אז אם הוא רואה כבר את הפירות לא רשאי לברך תכף נפרט מרכת האילנות זה אחד מברכות הראייה, אבל היא לא ממש כמו ברכות הראייה הרגילות, שהם äh, מבוארים בסימן רכ"ד ורכ"ה בשולחן ערוך, שבשאר ברכות הראייה לא נהגו בהם חובה. מה זאת אומרת לא נהגו בהם חובה? שרק אם בני אדם הולכים לדוגמה ורואים את הים הגדול, אז הם מברכים, ברוך אתה השם, לא כן, ומכלל עושה מעשה בראשית, או שכוחו וגבורתו מלא עולם, כל אחד לפי מה שקשור הים, הכנרת, אבל לא נהגו בכוונה ללכת כדי לברך את הברכה. לא עושים את זה, אלא מה? רק אם הולכים ובמקרה נתקלים, אז מברכים את הברכה. לעומת זאת, בברכת האילנות מצאנו שעם ישראל בכל דור ודור נוהגים להתאמץ וללכת בכוונה ולחפש אילנות כדי לברך עליהם את ברכות הראייה. למה? הסיבה היא... בגלל שהברכה הזאת היא שונה בחשיבות שלה משאר ברכות הראייה. למה? כי יש בה תיקונים גדולים מאוד. ככה כותב הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש בפרשת בלק כותב שהנשמות מהעולם העליון משוטטות בגינות ובפרדסים בתקופה הזאת, ועל ידי הברכות שאנחנו מברכים על האילנות, הם זוכים לעילוי נשמותיהם ומתפללים על החיים שנמצאים בעולם הזה. אנחנו מתפללים עליהם, אבל הם גם מתפללים עלינו. אומר הזוהר הקדוש, לולא תפילת המתים על החיים, אנחנו לא מחזיקים בעולם הזה חצי יום. הם מתפללים עלינו. זאת אומרת שבברכת האילנות יש טובה וברכה, גם לאנשים שנמצאים פה בעולם הזה, וגם לנשמות שנמצאות בעולם העליון. ולכן, יש עניין בשונה משאר ברכות שלא מתאמצים לרדוף אחריהם, פה בברכה הזאת יש עניין ללכת ולהתאמץ ולברך ברכת האילנות. מתי זמן תחילת הברכה? לכתחילה הברכה צריכה להיות בראש חודש ניסן, למה? זריזין מקדימים למצוות, יש עניין של זריזין מקדימים למצוות, ויש נידון ארוך בפוסקים, מה הדין באדם שיש לו שתי אפשרויות, זה מצוי בעוד כמה הלכות, לא רק פה, יש לו שתי אפשרויות, הוא יכול לברך בראש חודש ניסן לבד, או הוא יכול לחכות כמה ימים ולברך עם ציבור, ברוב העם הדרת מלך, מה עדיף? זריזין מקדימים למצוות, או ברוב העם הדרת מלך? אנחנו מוצאים את זה גם בב... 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 בברכת הלבנה לצורך העניין. גם כן, לפעמים בן אדם יכול לברך לבד בזמן, או יכול לב�... לחכות כמה ימים ולברך עם הציבור, אז מה עדיף? עדיף זריזין מקדימים למצוות, זאת אומרת שאני אברך את זה לבד, אבל אברך את זה בזמן, או עדיף לי, לרוב עמד רת מלך, הרבה אנשים, ציבור גדול, אבל לא אברך את זה בזמן. ההלכה היא, שזריז... ההלכה היא, מה הלכה רוני? <laughs> שזריזין מקדימים למצוות, עדיף. מברוב העם הדרת מלך, ולכן נשתדל לברך ברכת האילנות בראש חודש ניסן, ואם אפשר, ואם אפשר בראש חודש ניסן ברוב העם, אה, הנה מתום המנהים כמו שאנחנו עושים כאן, גם בראש חודש, גם ברוב העם הדרת מלך, ברוך השם, אבל אם הוא יכול רק ביחידות בראש חודש, יברך ביחידות, ככה פסק הרב עובדיה, זריזים מקדימים למצוות, עדיף על ברוב העם הדרת מלך. עכשיו, על מה אנחנו מברכים? על מה צריך לברך ברכת האילנות? ברכת האילנות צריכה להיות רק על אילנות שמוציאים פירות. ולא אילנות סרק שהוא לא מוציא פירות, מה הטעם? בגלל שברכת האילנות זה ברכה אמרנו על ההתחדשות. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על זה שהעצים היו בתרדמת חורף עכשיו, והייתה שלחת, והכל, והכל נפל, לא היה להם לא פרחים ולא עלים, ופתאום עכשיו הם מתחילים לפרוח ואחרי הפריחה ויוצא פרח ויצא ציץ ויגמול שקדים, בהתחלה רואים פרחים, לאחר מכן פירות, יש בזה התחדשות ודבר חשוב לבריאה. אבל אילנות סרק שהם לא מוציאים פירות, ולא ניכר בהם החידוש, כי אין להם פירות. אז אנחנו לא כל כך רואים את החידוש בדבר, אין מברכים עליהם, לא מברכים על אילנות סרק, ברכת האילנות. מכל מקום, אם בן אדם עבר ובטעות ברך על אילן סרק, הוא ברך, מה יעשה? אמרת ברכה. הוא לא יכול, אמר, ואז הוא בא לרב ואמר לו, שמע, ברחתי על אילן סרק. אבל עכשיו אני מבין שאי אפשר לברך על אילן סרק, אז עכשיו אני אלך, אני אעשה עוד פעם ברכת האילנות? לא. לא יכול לחזור ולברך על אילן שמוציא פירות. ככה כתב בשעות שבט הלוי, וככה הביא מרן הרב עובדיה גם כן. מה הטעם? בגלל שיש שיטות בפוסקים שאומרים שגם על אילנות סרק אפשר לברך. יש כאלה פוסקים שפוסקים שגם על אילנות סרק אפשר לברך, שסוף סוף... יש התחד... אמנם אין פירות, אבל יש התחדשות של הפרחים. ועוד יש שיטות בפוסקים שסוברים שלא צריך לראות ממש את האילנות, אלא שעצם זה שנמצא בתקופה שיש אילנות שמוציא פרחים, הוא יכול לברך. ככה יש הרבה מהפוסקים, ולכן בגלל הדבר הספק הזה, סבל, ספק ברכות להקל. ברכת כבר? בסדר, ברכת, לא תחזור לברך. אלא אתה כן יכול לשמוע את הברכה ממישהו אחר ולענות אמן. אבל אתה בעצמך, אם ברכת כבר על אילנות סרק ברכת האילנות, אתה לא יכול לחזור ולברך. לכתחילה צריך לראות היטב את הלבלוב של הפרחים, שימו לב, זה מאוד חשוב. צריך לראות את הלבלוב של הפרחים. כשאתה שואל אם אפשר לברך על העץ הזה או לא, אתה צריך לראות פרחים. אתה צריך לראות את הפרחים שזה היופי. ההתחדשות והנאה שאנחנו מברכים עליה ולכן צריך לראות אותם. יש, הרבה פעמים אנחנו עומדים ליד העץ ואנחנו לא רואים את הלבלוב, אלא אנחנו רואים עץ שמכוסה כולו בעלים ירוקים. לכתחילה, לא טוב לברך ככה, אלא צריך לראות את הלבלוב ממש לראות את הלבלוב של הפרחים ואחר כך לברך. הברכה צריכה להיות רק באופן שהאילן הוציא את הפרח ועדיין לא יצא הפרי. שימו לב, הוא הוציא את הפרחים, אבל הפירות עדיין לא יצאו. אבל אם כבר יצא הפרי, הוא לא יכול לברך לדעת מרן השולחן ערוך, וככה נוהגים בני ספרד, אבל, והנה אני אומר לכם אבל, כי יש פה כמה הגבלות. אם בחלק מהעץ יש פירות ובחלק מהעץ יש פרחים, יכול לברך. למה? מכיוון שסוף סוף יש פרחים שעתידים לצית, לצאת מהם פירות ורק אם העץ כולו מלא בפירות בלי פרחים אין הפרחים כבר נפלו כולם יש רק פירות על העץ הוא לא יכול לברך אם זה מרובב יכול לברך הכי טוב רק שזה פרחים אבל גם אם יש פרחים ופירות בסדר אם יש פרח ומהפרח מתוך הפרח התחיל לצאת קצת פרי זאת אומרת שאני רואה גם פרח וגם פרי אני יכול לברך מה הטעם? מכיוון שכל זמן שהפרח לא נפל אפשר לברך כמו שככה מעריך שם הרב עובדיה בחזון עובדיה על פסח וגם האור לציון שבכדי שלא יהיה אפשר לברך צריך שכל הפרחים יפלו או שהפירות יצאו בכל האילן אבל אם עדיין רואים את הפרחים שימו לב כל עוד שאני רואה את הפרחים עם פירות בלי פירות אני רואה פרח אני רואה את הפרחים על העץ אני יכול לברך זה לבני ספרד, לבני האשכנז, כותב המשנה ברורה, גם, הוא מביא את זה בשם העלייה רבה וכמה אחרונים, גם אם הפירות יצאו בכל העץ, יצאו פירות בכל העץ, ולא נשארו בכלל פרחים. מה לגבי ספרדים? לא יכולים לברך. האשכנזים, אומר המשנה ברורה, אפשר לברך. אפשר לברך עדיין ברכת האילנות, ודווקא שהפרי לא נגמר כל צורכו, אבל אם הפרי גדל כל צורכו, עד כדי כך שאתה יכול לקטוף אותו ולברך עליו כבר ברכת שהחיינו. אין לברך על אילן זה את ברכת האילנות, זה אכן הוא אשכנזים. זאת אומרת שגם אם נפלו כל הפרחים ויצאו הפירות, אבל הפירות הם עדיין לא ראויים לאכילה, אז אני יכול לברך עליהם לשיטת אה, אה, המשנה ברורה, אשכנזים יכולים לברך על זה ברכת האילנות, ספרדי לא כי נפלו כל הפרחים. עכשיו שימו לב, יש נדון מאוד מעניין בפוסקים, למה? הרבה פעמים יצאנו החוצה ופתאום ראינו את, ה... ראינו את העצים האלה וראינו את הפריחה שלהם, אבל לא בראש שלנו לברך עכשיו, נכון? כי אנחנו רוצים לברך מסודר מתוך סידור, אבל יצא לך שאתה הסתכלת וראית את העץ וראית את הפריחה. אז השאלה, האם אני יכול לב... לחזור ולברך? הרי כבר ראיתי את ההתחדשות, ראיתי את הפריחה, אמנם לא בירכתי, אבל מי אמר שברכה מעכבת? אולי הפסדתי את הברכה. להלכה, למרות שלבני אשכנז גם פה יש הגבלה, להלכה אפשר לברך, וככה מדויק מלשון השולחן ערוך. וככה פסק הרב עובדיה, מה הטעם? אף על פי שהיה מקום לומר שכיוון שראית אילן ולא ברך, הפסיד את הברכה. כמו בברכת שעשה לי נס, לא ברך, הפסיד את הברכה. ברכה על הים, ראית כבר את הים, לא ברכת, הפסידת את הברכה. שאם ראה ולא ברך, לא יכול לחזור לברך, אלא מה הוא צריך? ברכה על הים, לדוגמה, זה אפשר לעשות אחת לשלושים יום. אז אם פספסת עכשיו, תחכה חודש, תברך אותו עוד חודש. והיה צד להגיד שאותו דבר אפשר בברכת האילנות, אבל זה לא דומה. למה? בגלל שברכת שעשה לי נס במקום הזה, או ברכת, אה, ברכת הימים, זה דבר קבוע. זה לא דבר שהוא חולף, זה דבר קבוע. אחת לחודש, אתה יכול לברך. ולכן ברגע שראה הראייה הראשונה, ההתפעלות שלו כבר זהו נגמרה. אבל בברכת האילנות, בגלל שזה מוגבל לזמן מסוים, זה מוגבל לזמן מסוים, חודש ימים ונגמר, היוצא בימי ניסן. חודש ימים ונגמר בגלל שזה מוגמר אז יש התפעלות מהתחדשות הבריאה במה שברא הקדוש ברוך הוא בעולם שלו במשך כל התקופה הזאת ולכן גם אם ראית את זה בפעם הראשונה ולא ברכת עדיין אתה יכול לחזור לקחת סידור ולברך בצורה מסודרת וכיוון שהתלהבות היא שייכת גם בראייה השנייה והשלישית יכולו לברך אף על פי שלא ברך בראייה הראשונה ובאמת שלכתחילה לא ראוי לאדם להכניס את עצמו לסלע המחלוקת אלא אם רוצה לברך יסתכל על האילן ויברך אבל אם לא רוצה לברך, אז אל תסתכל על הלבלוב של הפרחים. מה אתה מסתכל עכשיו, מתעמק באילן הזה, עזוב אותו. ורק אם כבר יתבונן בלבלוב ולא ברך, יכול לברך בראייה השנייה והשלישית. ולבני אשכנז, אתה שומע ליאור, לבני אשכנז יש הגבלה. אם ראה האדם כבר את האילן ולא ברך, וכבר הפרי גדל, הפרי כבר גדל, אין לו לברך בראייה השנייה והשלישית. זהו. זה הכלל. למ, מה הטעם? אף על פי שלמדנו שלבני אשכנזי אם הפרי גדל בכל העץ ולא נשאר פרחים, למדנו לפי המשטרה ברורה שיכול לברך, זה דווקא שהוא לא ראה את הפרי, אבל אם הוא ראה את הפרי והוא לא ברך, וגם הפרי הזה הוא גדל, אין לו לברך שוב על אותו אילן. למה? כי יש פה, זה נקרא טרטל לרעותה. שני דברים גרועים, אחד אחרי שני. הדבר הראשון, גם ראה ולא ברך, זה דבר ראשון, ראית ולא ברכת, וגם גדל הפרי כבר. אז יש לך פה שני פגמים, ולכן הוא, לשיטת בני אשכנז, לא יכול לברך בראייה השנייה והשלישית, אם הוא כבר ראה, לא יכול לברך את הברכה על האילן הזה. זה הכלל. עכשיו, לכתחילה, אם אפשר לצאת חוץ לעיר, ככה ראוי ונכון לעשות, במיוחד לפי רבותינו המקובלים, שיש עניין גדול מאוד לצאת מחוץ לעיר, כיוון שמחוץ לעיר נמצאות הנשמות המשוטטות, שאותן אנחנו מתקנים ומעלים את הנשמות שלהם. מחוץ לעיר זה אני, זה לא אתם. אני בא, מ... אני בא מבחוץ, אז אני פה זוכר לקיים מחוץ לעיר, אתם גרים פה, אז אין בעיה. אבל, שימו לב, זה רק עניין שלכתחילה, עד כמה שאפשר, אם אפשר. אבל אם זה גורם לאדם, הרב עובדיה לדוגמה, הוא לא יוצא מחוץ לעיר, למה? כי הוא אומר, זה גורם לי לביטול תורה. היה יורד למטה, הוא כל דקה שלא מדודה, מברך את הברכה ועולה למעלה. או שזה לא מסתדר לו, צריך לקחת את הילדים, צריך איזה סיפור עכשיו לצאת מחוץ לעיר, הוא יכול לבאר בעיר, איפה שהוא מוצא את האילנות. במקום הימצוא לכתחילה, לא בדיעבד, אין שום בעיה. יש, כמה, על כמה אילנות צריך לברך. אז יש מחלוקת בפוסקים, האם צריך שיהיו שני אילנות, או שמספיק לנו אילן אחד? מאיפה השורש של המחלוקת? אנחנו מברכים, אשר ברא, איך, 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 שימו לב לנוסח הברכה, היוצא בימי אילן וראה אילנות שמוציאים, ואז הוא מברך, שלא חיסר בעולם, הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובות. הוא מברך אילנות בלשון רבים. אז יש מחלוקת בפוסקים, האם אני צריך לראות אילנות, מינימום שתיים, או מספיק לי אחד. אחידה כותב שם דקדקים, נוהגים לברך דווקא על שני אילנות. וככה מוכח מהשולחן ערוך, הוא כתב היוצא בימי ניסן וראה, הוא לא, שימו לב, הוא לא כתב ראה אילן, מה הוא, הוא כתב? הוא ראה אילנות. מה שמע מפה, אם הוא אמר אילנות, מינימום של רבים זה שניים, אז הוא צריך לברך על שניים. אמנם אחידה... הוא לא כתב גם בצורה חד משמעית שאסור לברך על אילן אחד, אלא הוא כתב מי שמדקדק הוא מברך על שתי אילנות. מכל מקום כף החיים הכריע להלכה שצריך שיהיו שני אילנות וזה לעיכובה. הוא אמר אם מצאת אילן אחד ולא שניים, אתה לא יכול לברך. וגם אהרן ציון כותב שלמעשה צריך שני אילנות, ואם אין שני אילנות, לא יברך. ואין צורך שיהיו דווקא שני אילנות משני מינים. אתה לא צריך שני סוגים של עצים. לא. אלא גם אם זה שני אילנות מאותו המין. אילן לא משנה איזה, איזה, תפוח, תפוז, לא יודע מה, איזה אילן מצאת, זה יכול להיות מאותו המין, אתה לא צריך שניים שהם שונים, אפשר לברך לכתחילה, אם יש שם שתי אילנות. דעת רב שלמה זלמן אויבך, והגאון רב משה אה, פיינשטיין, שאפשר לברך גם על אילן אחד. למה, מה הטעם? בגלל זה שהשולחן ערוך הוא כתב אילנות, זה לאו דווקא, אלא מה? הוא כתב את זה כי זה הלשון המקובלת, כי כתוב בהלכה גם, הרואה מלכי ישראל יברך. מה זאת אומרת? מה אתה תמיד רואה כמה מלכים ביחד? וכתוב הרואה ימים ונערות, מה אתה רואה כמה ימים ביחד? אתה רואה כמה נערות ביחד? לא, אתה רואה ים אחד, אתה רואה נער אחד, אתה רואה מלך אחד ואתה מברך עליהם ברכה. אז ודאי שהשולחן עור שהוא כותב אילנות הוא לא מתכוון לכאן. הוא זה הלשון המצויה אבל בוודאי שאפשר לברך גם על אילן אחד, ככה פסק רב שלמה זלמן וירבך וככה פסק הגאון רב משה פיינשטיין דעת מרן הרב עובדיה, הוא כתב בשול, בספר שלו, חזון עובדיה פסח, שצריך שני אילנות לעיכובה, ואם אין, ספק ברכות להקל. ככה הוא כתב, אבל, יש לו עוד חזון עובדיה ברכות, ושם הוא, הוא כתב את כל הנושא באריכות פעם שנייה, הניף ידו בשנית, והסיק להלכה שלכתחילה צריך שני אילנות. אבל אם הוא לא מוצא שני אילנות, הוא יכול לברך על אילן אחד, ומסקנת ההלכה היא ככה, שלכתחילה כדאי להקפיד שיהיו לנו שני אילנות, אבל אם הוא לא מוצא שני אילנות, הוא אין לו שני אילנות, מה יעשה? יברך על אילן אחד, לא יפסיד את הברכה, זו ברכה מאוד חשובה. לגבי אילנות מורכבים, זה קיים הרבה, יש מחלוקת בפוסקים האם אפשר לברך על אילנות מורכבים ברכת האילנות או לא, וגם נחלקו הפוסקים האם אפשר לברך על הפירות של האילנות המורכבים האלה ברכת שהחיינו. ולכן לכתחילה ההוראה היא שלא לברך עליהם שהחיינו וגם לא לברך עליהם ברכת האילנות, זה ככה ההוראה, למה? היות ומה זה אילן מורכב, זה לא משהו שהקדוש ברוך הוא יצר, זה משהו שיצרת נגד הבריאה, אתה יצרת את היצירה הזאת, לא בורא עולם יצר אותה, זה לכאורה נגד הבריאה זה, זה נקרא הרכבה, אז לכן יש מי שסובר שלא לברך עליהם, לא שיחיינו ולא ברכת האילנות, אבל שימו לב, כל זה זה דווקא בהרכבה הראשונה, שההרכבה הראשונה זה משהו שהמצאת נגד רצון הבורא, אבל בנטייה השנייה, זאת אומרת, אם לקחת כבר אחרי שכבר הרכיבו עץ, לקחת ענף מהנטייה הראשונה ושתלת אותו באדמה, עשית הרכבה נוספת ויצא ממנו אילן, אפשר לברך עליו שיחיינו וגם ברכת האילנות. ככה כותב רב שלמה זלמן אוירבך, ככה חזוני, שאול לציון, ככה הם כתבו כולם, שמדובר לא לברך, לא שהחיינו ולא ברכת האילנות, דווקא על הרכבה ראשונה, שנייה, שלישית ואילך, אפשר. מה הטעם? בגלל שרק ההרכבה הראשונה היא נעשתה נגד רצון הבורא, שאסור להרכיב אילן באילן, וכיוון שנעשה רצון הבורא, וכיוון שנעשה רצון הבורא שהוא עשה נגד רצון הבורא, איך יברך עליו ברכת שהחיינו וברכת האילנות? אבל הנטייה השנייה, היא לא נעשתה נגד רצון הבורא, לא, יש פה כבר אילן, לקחת ממשהו שהוא נטוע כבר, זה מותר לכתחילה, ככה כתב השולחן ערוך, ולכן מותר גם לברך על, על האילן הזה, ברכת האילנות, ולהלכה למעשה רבותיי, ככה נוהגים העולם, שהיום הרבה מאוד מהפירות שיש לנו הם פירות מורכבים, אבל זה לא הרכבה ראשונה, זה נטייה שנייה ושלישית ואפשר לכתחילה, ולא בדיעבד, אפשר לכתחילה לברך עליהם. מה לגבי אילנות אורלה, שאי אפשר לאכול אותן בשנים הראשונות שלהם, פוסקה בן איש חי בשו"ת רב פעלים, שאפשר לברך לכתחילה על פירות שהן אורלה. למה? כי זה לא נעשה נגד רצון הבורא. פשוט עכשיו אנחנו לא אוכלים אותן, אבל זה לא נגד רצון הבורא. וגם בעתיד אנחנו הולכים ליהנות מהאילן הזה. ולכן אפשר לברך עליהם ברכת האילנות, ואין לנו שום בעיה. זה לא דומה לדבר מורכב. מה לגבי נשים בברכת האילנות? נשים בברכת האילנות יכולות לברך? ואין שום בעיה, ותגיד מה אם מצוות עשה שהזמן גרמה, שנשים פטורות מהמצווה הזאת, נכון? נשים פטורות ממצוות שהזמן גורם להם שיבואו, פטורות מתפילין, למה? כי זה מוגבל בזמן, אנחנו לא רוצים, לא רוצים להלחיץ את הנשים. אז רגע, אבל פה אמרנו שהזמן שלו מוגבל, נכון? בחודש ניסן מברכים על העליונות, אז למה אישה יכולה לברך? בגלל שלא הזמן גורם למצווה מצווה שיבוא, אלא הלבלוב של האלה, אילנות גורם למצווה, זה פשוט קורה בחודש הזה. אבל זה לא הזמן, זה הלבלוב. לכן אישה גם כן מברכת ברכת האילנות, לא פטורה מברכת האילנות. ולא נהגו, אבל בשונה מהגברים, לא נהגו ככה אנשים לרוץ ולחפש אילנות כמו שנהגו הגברים. למה? כל כבודה בת מלך פנימה. היא בבית שלה, היא מסתדר לה, וקל לה, וטוב לה, תעשה. אבל אישה שרואה, אבל אישה ש, שקשה לה, נמצאת עם הילדים והכול, אל תרוצי, אל תרדפי. יצא לך, תבורכי. לא יצא לך, גם כן תבורכי. מתי סוף זמן הברכה? לפי הפוסקים המקובלים, ברכת האילנות היא רק בחודש ניסן, ולא בחודש אדר, ולא בחודש אייר. מאיפה, מתי נברך באדר? כמו השנה? שנה זה שנה מעוברת, אז עכשיו, עכשיו אנחנו באדר ב' וכבר התחיל, אנחנו בתוך האדר ב' וכבר אנחנו רואים לבלוב של האילנות. אז מעיקר הדין, היינו יכולים לברך, היינו יכולים לברך. זה לפי הפשט של ההלכה, אבל המקובלים כותבים לברך רק בחודש ניסן, לא באדר. ולא באייר, אלא אם כן, יש ארצות אחרות שיש שם לבלוב בתקופה אחרת, אז הם מברכים בזמן הזה, אבל לדעת הפוסקים הפשטנים, ברכת האילנות בחודש ניסן. זה רק לכתחילה, אם לא הספיק לברך בחודש ניסן, הוא יכול לברך גם בחודש אדר, ואם לא בחודש אייר, e סליחה שזה אחרי חודש ניסן, ואם, ואם אנחנו עכשיו בשנה מעוברת, ואנחנו רואים כבר הנה הפריחה פה אוטוטו הולכת ליפול, ואנחנו נחכה לחודש ניסן, וחודש ניסן לא יהיה לנו בכלל פרחים, יהיה לנו רק פירות, אז גם במקרה כזה, לפי הפוסקים הפשטנים, לא המקובלים, אפשר לברך. אפשר לברך בהדר, אפשר לברך באייר -E גם כן, כל עוד שיש לנו פרחים. המקובלים מקפידים שזה יהיה דווקא בחודש ניסן. מה לגבי ברכת האילנות בשבת? אז לפי הפוסקים הפשטנים, אלה שהולכים לפי הפשט, מותר לכתחילה לברך ברכת האילנות בשבת, אין לנו שום בעיה, אבל לפי המקובלים... לא מברכים ברכת האילנות בשבת, למה? כי אתה בעצם, כשאתה מברך ברכת האילנות ויש שם נשמות, אתה מתקן אותן. אז כאילו אתה עושה להם תיקון בשבת, זה בעיה, זה לשיטת המקובלים. אבל לשיטת הפוסקים הפשטנים, אין שום בעיה לברך ברכת האילנות בשבת, ולכן מה כדאי לעשות? לכתחילה, יהיה טוב, אל תקרא רע. זה, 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 זה הנהגה. לכן אם אפשר לברך ביום חול, נברך ביום חול, אלא אם כן, יש ציבור מסוים שבמשך השבוע הוא לא מגיע להתפלל. הוא מגיע להתפלל רק ביום שבת, אז מה, הוא לא יעשה ברכת האילנות? רק בשבת אפשר לתפוס אותו ולעשות איתו ברכת האילנות. אז בוודאי שלא נחמיץ את ההזדמנות ונגיד להם, תעשו ברכת האילנות בשבת, הכל בסדר. בן אדם שיכול, יעשה בחול. בן אדם שהוא יכול לעשות את זה ביום חול, יעשה את זה ביום חול. אבל אם יש ציבור שמגיע רק ביום שבת, אנחנו לא נגיד לו, אסור לעשות בשבת, נגיד לו, תעשה בשבת, הכל בסדר. ודבר נוסף, ברכת האילנות בלילה. אפשר לברך או לא אפשר לברך? אדם שרואה את לבלוב האילנות דרך משקפת, הוא רואה אותה מרחוק, הוא רואה את זה דרך משקפת, הוא יכול לברך. למה? כיוון שסוף סוף הוא רואה את הפרחים בצורה ברורה, הוא רואה אותם במשקפת, כמו שצריך. ולכן גם בלילה אפשר לברך ברכת האילנות אם הוא רואה אותם כמו שצריך, זה הכלל. כל שרואים את הלבלוב בצורה ברורה, לא אכפת לי אם זה בלילה, לא אכפת לי אם זה ביום, אני יכול לברך. זה הכלל, אני יכול לברך. עוד שני דברים קטנים שקשורים לברכה של האילנות. <אז> <אז> טוב <אז> לברך על אילנות של שבעת המינים שבהם נשתמכה ארץ ישראל אם יש לנו ומה נעים לשבח ולפאר את השם יתברך על אילנות שהתורה בעצמה משבחת אותם ועוד ששבעת המינים בוודאי לא מורכבים כי הם לא מקבלים הרכבה ממין אחר אי אפשר להרכיב אותם זה שבעת המינים הם מיוחדים בפני עצמם <אז> הם לא עוברים הרכבה עכשיו בתוך שבעת המינים יש מחלוקת לגבי עת זית האם אפשר לברך על עת זית אה, ברכת האילנות למה שלא נוכל לברך הפרי מגדים אומר יש לו עלווה, יש לו כיסוי והוא לא כל כך מוכן, אז אולי לא אי אפשר לברך עליו, אבל כותב האור לציון עץ, עץ הזית, למרות שהפרחים שלו הם קטנים, הם קטנים מאוד ובקושי רואים אותם, מברכים עליהם, רק מה, צריך לעמוד קרוב כדי לראות את הפריחה. אתה רואה את הפריחה, למרות שהפרחים שלו קטנים, תברך ברכת האילנות, תברך ברכת האילנות, אפשר. דבר נוסף, שאלה מאוד חשובה, הרבה אנשים אין להם עצים, אבל יש להם עציצים. יש להם עציצים שבעציצים גדלים שם כל מיני פירות, סינים, לא סינים, יפנים, כל מיני דברים כאלה. גדלים על העציצים, וגם על העציצים אתה רואה את הפריחה. אז אפשר לברך עליהם ברכת האילנות. גם אם העציץ הוא לא נקוב, אפשר לברך עליו. על כל עציץ שיש עליו. יש עליו העץ, עץ קטן, יש עליו פריחה, רואים, כל מה שאמרנו עד עכשיו רואים את זה בתוך העציץ, אפשר לברך על זה ברכת האילנות. לגבי עץ חרוב, חרוב, למרות שהוא מוציא פירות אחרי הרבה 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 מאוד זמן, עדיין, אם רואים ויש לו את כל הנתונים, מברכים עליו ברכת האילנות, מברכים עליו ברכת האילנות. אה, עוד דבר נוסף, מותר לברך ברכת האילנות על אילנות שנטועים בחצר בית הכנסת. למה שיעשו, ומי שרוצה להדר, טוב שלא יברך עליהם, למה? כי יש הרבה פוסקים שסוברים, שאסור לטעה עצים בחתר בית הכנסת כמו בבית המקדש, לכן אומרים אל תברך על, על עצים שנמצאים בחצר של בית הכנסת, אבל זה מי שרוצה להדר, אבל יש, יש בתי כנסת שהם מיוחד, שותלים את האילנות, כדי שיוכלו לברך עליהם ברכת האילנות, אפשר שם גם לברך עליהם, יש מי שמחמיר, זה הבסיס. של ברכת האילנות, זה ההלכות הבסיסיות של ברכת האילנות.